שלום דני בן יצחק כאן, יחד עם נווה, הילה וורד. אנחנו פותרים עכשיו את שאלון 806, בגרות במתמטיקה שנערכה השבוע, חורף תשע"ד. אני מזמין את כולכם להיכנס לאתר benigoren.tv ולהמשיך ללמוד יחד איתי, אני אשמח לראות אתכם ברשימת המנויים. בואו נראה. נתונה פונקציה f של x שווה ל-x בריבוע ועוד x פחות a, כל זה במונה, חלקי x בריבוע מינוס x ועוד a. a הוא פרמטר גדול מאחד. הפונקציה f של x מוגדרת לכל x. אז א' 1 מצא את הסימפטוטות של f של x המקבילות לצירים, אם יש כאלה. נווה, יש לך כיוון? קודם כל הסימפטוטה האנכית, יש לנו? אין. למה אין? מה? למה אין? כי אמרה. כי היא אמרה, כי ורד אמרה? אילה, יש לנו או אין לנו? כי יש תחום הגדרה. כי יש תחום הגדרה, כי היא מוגדרת לכל x, אז אין זה. אז א' 1, אני רק מציין את זה, מכיוון שהפונקציה מוגדרת לכל x, ברור שהמכנה לא מתאפס, ולפיכך אין אסימפטוטה אנכית. אסימפטוטה אנכית לציר X. אוקיי? עכשיו, איך אני עושה אסימפטוטה מקבילה לציר X? אסימפטוטה אופקית. זה אחד, כן, אבל אנחנו בחמש יחידות, איך אנחנו עושים את זה? עם הלימיט, כן. אבל פה לא צריך, פה גם צריך. בטח, בטח. אבל זה x בריבוע לחלק x בריבוע. אז מה, אבל הילה, אנחנו בחמש יחידות, אי אפשר x בריבוע, x בריבוע. אמרתי לך, גם בארבע יחידות אני מראה את זה ככה. בארבע? מה, את ה-x בריבוע חלקי x בריבוע? אבל הסימון התקני זה כזה. לפלוס מינוס אינסוף, וזה גם בר משמעות, זה אומר מה יהיה הערך במינוס אינסוף ובפלוס אינסוף, זה יעזר לנו לסקיצה עוד מעט, בסדר? אז כאן יש לנו x בריבוע ועוד x פחות a. קודם כל מעתיקים את הפונקציה, חלקי x בריבוע מינוס x ועוד a. כאן באמת אפשר להעיף את כל הביטויים שהם זניחים, ואנחנו לוקחים רק את x בריבוע חלקי x בריבוע. עכשיו, אילה, מאוד חשוב שתתחילו להתרגל ללימיטים, כי אחרת כשתגיעו ל-807 ויהיה לכם e בחזקת משהו, אתם פשוט תסתבכו עם זה. כי כאן כשיהיה לכם e בחזקת x, מה הסימפטוטה פה? כשאני מציב אין סוף זה יצא לי אין סוף, אז אין הסימפטוטה. אבל כשאני אציב מינוס אין סוף זה יוצא 0. אז להיזהר מהדברים האלה, אתם חייבים להתחיל להתרגל לסימון התקני, וזה פשוט שווה ל-1. בסדר? אז הסימפטוטה האופקית שלי זה y שווה ל-1. בואו נראה מה זה סעיף 2. מצא את השיעורים של נקודת הקיצון של f של x נקודות הקיצון וקבע את סוגן. אז קודם כל נעתיק את הפונקציה. כן, נגזור את זה, זה עוד בסדר, אבל תכף תראה את הפתיחת סוגריים, זה יהיה משהו מטורף. אני פשוט הקלטתי כבר את הסרטון הזה בלי סאונד, בטעות, אז אני מקליט מחדש, והקו שבר הוא על דף שלם. בסדר? אז בואו נתחיל, אנשים. F טאג של X שווה. 2x פלוס 1 זה הנגזרת של המונה, כפול, נעתיק את המכנה, מינוס, למה, אתה רושם את הנגזרת, אני מעתיק קודם כל את המונה, לא משנה, ככה זה מופיע בדף נוסחאות, קודם כל מעתיקים את המונה, כופלים את הנגזרת של המכנה. חוק חילוף בכפל לא מפריע לי שתכתבו את זה לפני זה. עכשיו כל זה אמור להיות חלקי, רגע, אני משתדל לעשות קו שבר נורמלי ואת מפריע. לא יכול לעשות שתי פעולות בו זמנית. בסדר?
עכשיו צריך לפתוח את הדבר הזה. ותראי עכשיו מה יהיה פה. יש פה שישה ביטויים, ופה עוד שישה ביטויים, ויש לי גם מינוס ביניהם. אז להיזהר. 2x כפול x בריבוע. 2x בשלישית. הלאה, 2x כפול מינוס x. מינוס 2x בריבוע. פלוס 2ax, אני אכתוב לפי סדר. תזכרו את הפרמטר נהוג לעשות אחרי המספר. הלאה, הבא בתור זה פלוס 1, אז אני סתם מעתיק. החלק הראשון הוא בסדר, פתחתי והכל. פה אני מבקש להדגיש שוב, חייבים לכתוב מינוס, לשים סוגריים. כבר ראיתי השבוע תלמיד שיראה לי איך הוא פותר את זה עם שגיאה, שהוא לא שם את המינוס הזה ככה. ותלמיד עם 100 ב-806. x בריבוע כפול 2x, זה 2x בשלישית, ו-x בריבוע כפול מינוס 1, זה מינוס x בריבוע. הלאה, x כפול 2x זה 2x בריבוע, x כפול מינוס 1, יש לי איזה שגיאה ורד? כן. איפה? x. איך עשית? לא, אני כופל את זה בזה, את זה בזה, אחר כך את זה בזה, את זה בזה. לא, בסדר, מינוס x עכשיו. מינוס x, מינוס 2ax, ועוד a. בסדר? עכשיו נחשוב איך נעשה פה קו שבר. נביא, אני מביא לך משימה, תחשוב איך עושים פה קו שבר ישר. x בריבוע, כן, אה? נשים על הלוח הגרפי סרגל ולהתחיל לעשות עם סרגל. הגיוני. נפתח סוגריים. מה קורה כאן? קודם כל את 2x בשלישית אני פשוט העתיק. הוא תכף יצטמצם, אבל אנחנו לא נדלג על השלב. זה מינוס x בריבוע. פלוס 2ax, נכון? ומינוס x ועוד a. הדבר היחיד שהצלחנו לאחד זה המינוס 2x בריבוע והפלוס x בריבוע. הלאה, מינוס 2x בשלישית, שני אלה ביחד זה פלוס x בריבוע, אז יהיה מינוס x בריבוע, פלוס x, פלוס 2ax, ומינוס a. לא, לא הכל מצטמצם. לא, לא הכל. ה-A, ה-X'ים לבד. רגע, שנייה, שנייה. קל לכם לדבר כשאני צריך לכתוב על לוח. הלאה, בואו נראה מה מצטמצם. 2X בשלישית מצטמצם ממינוס 2X בשלישית. נכון? כן. מינוס X ופלוס X. מינוס X, אוקיי, ופלוס X מצטמצם, ו... A ו-A מצטמצם, ושימו לב, עשיתי את זה בכיוונים שהבוחן יראה מה צמצמתי עם מה. בסדר? ככה וככה, הצטמצם. זה וזה, הצטמצם. פה סימנתי שניים דקים, שני דקים, ואז אני יודע שהוא כנראה יבין מה עשיתי כאן. זה, אני אגיד לכם פייר, כשאני מסתכל על בדיקות של תלמידים, כשעושים ככה קשקושים וזה לא מובן, זה ממש כאילו מתחיל לעצבן. אז בקטע הזה תשתדלו שזה יהיה ברור. שווה. אז יש לנו 2ax ועוד 2ax זה 4ax, מינוס 2x בריבוע. בסדר עד כאן? כל זה חלקי, x בריבוע מינוס x ועוד a, כל זה בריבוע. עכשיו דבר אחרון, אני יכול להוציא פה 2x גורם משותף, ואז יישאר לי 2a פחות x. ואז אני אשווה לאפס. אני אוהב לפרק את זה לפני שאני מתעלם מהמחנה הילה, בסדר? כי כשאני, אחרי שאני משווה לאפס, אני פותר משוואה. אבל לא מתעלם אף פעם מהמחנה, אני צריך לזכור שהוא חיובי תמיד. לכתוב חיובי לכל x. בסדר? כי הוא אף פעם לא יתאפס מלכתחילה, אז הוא עדיין יהיה חיובי. עכשיו, מה שאני יכול לעשות זה באמת להשוות כאן את המונה לאפס, אז אני מקבל ששני x סוגריים, שני a פחות x, שווה לאפס, ואז חץ מכאן וחץ מכאן. אז פתרון אחד זה x שווה לאפס,
ופתרון שני זה x שווה לשני a. מי שלומד איתי זוכר שאני לא אוהב טבלה, וכאן מי שרוצה יכול לנסות לגזור את המונה ולהסביר את זה למשרד החינוך, זה שני משפטים. אבל יש דרך אחרת, כל עוד אנחנו מסוגלים להבין מה המונה של הנגזרת כאן, שזה בסך הכל פרבולה פשוטה שהיא בוכה, אז אני יכול להגיד לבוחן, סקיצה של מונה הנגזרת, פרבולה שהיא בוכה, נכון? אז אני לוקח ציר, מסמן נניח את הפרבולה, צייר אותה, היא בוכה, יש לנו כאן את 0 וכאן יש לנו את 2a, בסדר עד כאן? פה היא שלילית, פה היא חיובית ופה היא חיובית ואין לנו אסימפטוטות אנכיות, בסדר? אז מכאן מה אני יודע? אני יודע כשהנגזרת היא חיובית, אז הפונקציה עולה. פונקציה עולה, ואני יודע כשהנגזרת היא שלילית, הפונקציה יורדת. אז אני יכול לעשות עכשיו את התחומי העלייה וירידה שלי, שמי שרואה את הסרטונים שלי יודע שככה אני פותר בדרך כלל. אין לי מושג למה לא מלמדים את זה בבית ספר ככה, אבל זה פשוט להצליב כל מיני דברים שלמדתם. למדנו בעצם לפתור אי שוויונים. עכשיו אני אומר פה זה ירידה, הופ, הנה ירידה. פה זה עלייה, הנה עלייה. פה זה מינוס, אז זה ירידה. פה יהיה לי מקסימום, פה יהיה לי מינימום. זהו, קבעתי. עכשיו מה שאני צריך לעשות זה רק לחשב את הערכי y. אז f של 0 שווה ל... מעניין אם אני אלחץ קונטרול v, אני אקבל עוד פעם את הפונקציה, איזה יופי. בסדר? ואז נסתכל על זה שוב. מציב 0, מה נשאר לי? מינוס a חלקי a. שזה מינוס 1. אז אני יודע ש-0 פסיק מינוס 1 זה יהיה מינימום. אני אכתוב את זה אחר כך. שני זה f של 2a. פה זה קצת יותר מורכב. 2a בריבוע בדיוק זה 4a בריבוע. פלוס 2a. מינוס a. חלקי, שוב 4a בריבוע, מינוס 2a פלוס a. אז זה יוצא לנו בסך הכל 4a בריבוע פלוס a, ו-4a בריבוע מינוס a. זה לא מינוס 1, גם לא. זה אני מוציא גורם משותף a ומצמצם, אז אני מקבל בעצם, אחרי שאני אחלק את כולם ב-a, מקבל 4a ועוד 1, חלקי 4a פחות 1. ואז אני כותב לבוחן, נקודות הקיצון הן, אפס פסיק מינוס 1, שזה היה מינימום, ו-2a פסיק 4a ועוד 1, חלקי 4a מינוס 1. עכשיו אמרתי לכם שכאן הרמה קצת עלתה לכיוון החמש יותר, בדיוק בגלל החלק הזה, שפה קצת זה נראה קצת יותר מסובך מהרגיל, בואו נאמר. אז הנה אלה התשובות שלנו, זה שכחתי לכתוב שזה מקסימום. אוקיי? אבל לא נורא, נכון? עשיתם כבר תרגילים יותר קשים. טוב, אז זה היה סעיף 2 באלף עדיין. שימו לב, כל הסיפור הזה זה עדיין אלף ורק עכשיו סקיצה. בסדר? אז בואו ניקח עוד דף משובץ. הנה. נשים לנו את הפונקציה ככה יפה בצד. אני רואה שהיא נתקעה. רגע, נעיף אותה אז. נשים ציר Y נניח. וציר X, בסדר? לצייר את הסקיצה צריך. החלפתי את הדף לרקע קצת יותר בהיר של המשבצות ויותר קשה לי לראות. בסדר? אז זו הסקיצה. עכשיו צריך לעבור על הדברים לאט לאט ולראות. קודם כל הייתה לנו אסימפטוטה אנכית, Y שווה 1.
אז נסמן את y שווה 1, אופקית, סליחה. יא נחית לציר y פשוט. זה y שווה 1. ומה עוד היה לנו? היה לנו נקודות קיצון. 0 פסיק מינוס 1. שזה כאן. ואיך אנחנו מציירים את זה? קודם כל בתרגיל היה כתוב לנו שהפרמטר a גדול מ-1. אז אני כשציירתי את זה בהקלטה הראשונה סתם זרקתי איזה מספר רק כדי שיהיה לי נוח לצייר. ניחשתי סתם 2. בסדר? אז אמרתי ברגע שזה יהיה 2 אז זה 4. פסיק? נציב כאן ונחשב. זה יהיה 9 חלקי 7, נכון? כן? 9.74 ו-9.7 זה יהיה בערך כאן. סתם, ואני לא מסמן כמובן שזה 4 פסיק משהו. צייר את זה ככה. עכשיו אני מנסה לחשוב מה הולך כאן. זה המקסימום שלי. נכון, זה הפונקציה שלי, וזה היה 2a פסיק, 4a ועוד 1, חלקי 4a מינוס 1, נכון? ופה היה לי 0 פסיק מינוס 1, ואני אישית אוהב לציין כל דבר כאן בבירור, שיהיה לבוחן ברור בדיוק מאיפה הגעתי לכל דבר כאן. עכשיו, כמו שנווה אומר, בסעיף היה כתוב ידוע כי גרף הפונקציה חותך את ציר ה-X בשתי נקודות בדיוק. אף אחד לא ביקש מאיתנו כמובן למצוא את הנקודות האלה, בסדר? סרטט סקיצה של גרף הפונקציה. אז בואו נסתכל, קודם כל אני יודע, שאם יש לי אסימפטוטה אופקית ובגלל זה אילה הדגשתי שזה בעצם באינסוף ובמינוס אינסוף, אז אני אומר נניח זה אינסוף, יש פה נקודה, ונניח שזה מינוס אינסוף, סליחה, זה מינוס אינסוף וזה פלוס אינסוף, נכון? אז פה יש עוד נקודה, אז אני יודע שהגרף אמור להגיע אליה. כמובן בין הקטע הזה לזה, אני יודע שיש לי עלייה, ראינו את זה גם בגרף שלי למטה, נכון? בין 0 ל-2a יש עלייה. אז אני אומר כזה דבר, פה אני אמור להגיע מכאן, להתחיל לבוא מפה, הנה התקרבתי לתחום הסופי, הוא בא ככה, יורד עד למינימום, אולי נצייר את זה קצת יותר טוב, בסדר? יורד למינימום, ואז הוא עולה עד למקסימום שלנו, שהוא ממש צמוד גם ככה לאסימפטוטה, ואז הנה הוא אמור לשאוף לאחד, הוא כנראה מגיע לאחד ממש מהר. אז זה הגרף אבל, בסדר? זה סעיף 3. מובן כאן הכל? אילה מובן? מותר לחתוך אסימפטוטה בתחום סופי. בגלל זה הדגשתי שהמשמעות של אסימפטוטה אופקית, זה רק שזה מתקרב לדבר הזה במינוס אינסוף ופלוס אינסוף. לחתוך בתחום סופי בוודאי שאפשר, בסדר? הקבקוב הזה פה באמצע הוא רק למטרת נוחות, זה לא באמת קיים. הלאה. עכשיו הבית זה הקאץ' כזה, אחרי שבזבזנו כבר 18 דקות רק לסרטט הסקיצה, יש לנו איזה פאנץ' כזה. בתחום x קטן שווה 0, השטח המוגבל על ידי גרף הנגזרת, על ידי הישר x שווה מינוס 1 ועל ידי ציר ה-x שווה לחצי. חשב את נקודות החיתוך של הפונקציה f של x, של הפונקציה f של x עם ציר ה-x, מצא ערכים מספריים. מה לא צריך? לא הבנתי. זה אומר או למצוא את ה-a. אני חייב, נכון, למצוא את a. למצוא את a ואז נשווה את הפונקציה ל-0. אבל קודם כל אנחנו רואים שיש לנו שטח מוגבל של הנגזרת, ובכלל לא ציירנו את הנגזרת. אז קודם כל, מה שנעשה, למרות שלא ביקשו בתרגיל, אני אראה לכם איך אמורה להיראות הנגזרת, גם כדי ש... תכירו את זה על הדרך לדברים יותר מתקדמים. סקיצה של הנגזרת. שימו לב שהם ביקשו רק בתחום x קטן שווה מ-0, בסדר? בתחום הזה זה כאילו משהו שאמור להיות לכם קל יחסית. y. והנה x. אני פשוט רוצה שתכירו על הדרך איך עושים את הדברים האלה, אז בואו נראה. כל מקום שיש לי בעצם נקודת קיצון, הנגזרת היא 0. אז פה יש לי 0, ואני רואה פה בכאילו 4 שלי, שזה 2a, אז זה זה. אז יש לי ב-0 ויש לי ב-2a. 0 ו-2a.
בסדר? עכשיו כאן מה אני רואה? שהפונקציה היא יורדת. ופה תשימו לב להבין מה זה אומר שיש לי כאן שאיפה כזאת למשהו שהוא אופקי. מה זה אומר לי? לאן כאן הגרף ישאף? מאוד חשוב לשים לב לדברים לאפס. הקטנים האלה. זה ישאף לאפס, זה אומר שצריכה להיות פה אסימפטוטה כן. לאפס. השיפור הוא כמעט אפס. השיפור הוא כמעט אפס, אז זה אומר שהנגזרת היא כמעט אפס. ואם תציצו שנייה לנגזרת, יש לנו כאן 4ax מינוס 2x בריבוע, חלקי הדבר הזה. זה אומר שיש כאן בעצם בהשוואה של המקדמים, מינוס 2x בריבוע חלקי x ברביעית. יוצא אסימפטוטה באפס. נכון? אז אנחנו נציין לעצמנו, כדי שנעשה גרף איכותי, שהנה יש פה איזה גרף, שיש לו אסימפטוטה ב-y שווה 0. בסדר? אז אני אכתוב כאן, y שווה ללים של f טאג של x, שהוא שואף לפלוס או מינוס אינסוף, זה 0. אני כותב את זה ככה כי אף אחד לא ביקש במפורט, נשים לב ש. בסדר? זה רק בשבילי. כי אני רוצה לדעת על הדרך ללמוד איך עושים את הדבר הזה כמו שצריך. ואני רואה שכאן היא שלילית ופה היא מגיעה לאפס. מה זה אומר? כאן אמרנו יש אסימפטוטה, אז היא באה ככה, איפשהו תהיה שלילית ואז אופ, היא חותכת כאן. בסדר? אחר כך אני רואה עלייה. עלייה זה אומר הנגזרת היא חיובית, גם ראינו את זה כאן בסימנים שלי. שבאזור הזה היא שלילית, פה היא חיובית, ואז היא עוד פעם שלילית. אז כאן... בדיוק. שימו לב, את הקטע הזה לא ביקשו, אבל אני רוצה שעל הדרך תלמדו את זה. יורדת, ואז עוד פעם היא שלילית, וצריכה לשאוף עוד פעם לאסימפטוטה הרי. אז ככה הגרף אמור להיראות בערך. מאוד חשוב על הדרך לדעת את זה, כי יכול להיות שישנו לכם את התרגילים, ואז מאוד חשוב שתכירו את הקשר בין הפונקציה לנגזרת. כי יש שאלות כאלה ממש. עכשיו אפשר לטפל בתרגיל המקורי. אמרו לנו בין x שווה מינוס 1, שימו לב, והשטח המוגבל על ידי הגרף, על ידי x שווה מינוס 1, ועל ציר ה-x הוא חצי. x שווה מינוס 1 זה הגרף הזה, נכון? ומה שרוצים שיהיה זה בעצם השטח הקטנצ'יק הזה. הוא שווה לחצי, בסדר? מה אנחנו עושים איתו? אנחנו אומרים, השטח, נכון? שטח נתון, שווה לאינטגרל בין קצה לקצה, זה אומר בין מינוס 1 ל-0. אני לא כותב פה בכלל את הנגזרת, אני רושם של, לא, רגע. הפונקציה הגבוהה כאן, שימו לב, זה 0, נכון? y שווה 0, אז אני רושם פה 0, פחות הנגזרת, ככה אני אוהב לעשות ולא לעשות אחר כך את הערך המוחלט שחלק עושים. בסדר? ואז זה תמיד יהיה נכון, בלי ערכים מוחלטים. גבוה, פחות נמוך. ואז זה מה נותן לי? זה נותן לי מינוס של f של x, כי זה אנטי נגזרת, רץ בין מינוס 1 ל-0. מציב בהתחלה את 0, אני מקבל מינוס f של 0, פחות, פותח סוגריים, מציב את מינוס 1, זה מינוס f של מינוס 1. זה המצב, אז כאן יש לנו מינוס f של 0, ופה יש לנו פלוס f של מינוס 1. עכשיו את f של 0 במקרה כבר חישבנו קודם. f של 0 חושב זה מינוס 1, אבל את f של מינוס 1 לא חישבנו. אז אותו צריך לחשב עכשיו, נכון? אז פשוט אני אציב כאן. ננסה עכשיו להעתיק את זה טוב. טוב, אז הנה, העתקתי את הפונקציה ובואו נציב. את f של 0 אמרנו כבר יש לנו, ונעשה פה חישוב ביניים, f של מינוס 1 שווה ל. מינוס 1 בריבוע זה 1, ועוד מינוס 1 פחות a חלקי 1 מינוס מינוס 1 ועוד n. כותב את זה יחסית מסודר. אז 1 ועוד מינוס 1 זה 0, יוצא לי מינוס a חלקי 2 ועוד a. בסדר עד כאן? זה חישוב ביניים. אוקיי? אז אני אומר שהשטח הנתון
הוא יהיה שווה בעצם מינוס f של 0, שאמרנו f של 0 זה מינוס 1, חישבנו את זה כבר קודם, אז יהיה לי פלוס 1, ועוד הדבר הזה, אז יהיה מינוס a חלקי 2 ועוד a, שווה לפי הנתון, נכתוב את זה באדום, שווה לחצי. לפי הנתון לגבי השטח, טוב, אז כאן מה שאני עושה זה יהיה בעצם כפול מכנה משותף, שזה יהיה 2 סוגריים, 2 ועוד A. בסדר? אז כאן מה נשאר לי? 2 סוגריים, 2 ועוד A. כאן נשאר לי לכתוב 2, וכאן נשאר לי 2 ועוד A. מקווה שאתם עוקבים ושאין לי טעות. אז פה בפתיחת סוגריים כפול 1 זה יהיה 4 ועוד 2 A. מינוס 2a שווה ל-2 ועוד a. בסדר עד כאן? נחזור לצבע המקורי. ה-2 יעבור לפה, אלה מצטמצמים באמת. יוצא לי a שווה ל-2. זה פתרון ביניים מאוד חשוב. נכון? עכשיו באמת אני מציב את זה בפונקציה. מכאן נובע ש-f של x שווה ל-x בריבוע ועוד x מינוס 2 חלקי x בריבוע מינוס x ועוד 2. ואנחנו צריכים חיתוך עם ציר x, נכון? לחיתוך עם ציר x נשווה את הפונקציה ל-0 ל-0. נקודה. ברור שהמונה צריך להתאפס, ולכן x בריבוע ועוד x, פה נעשה שווה ל-0, x בריבוע ועוד x מינוס 2 שווה ל-0, ופה יש לנו טרינום פשוט של x ועוד 2, x מינוס 1, אבל נראה לי שכאן, בואו נראה את הגרף שלי, מקווה שעשינו נכון, בסדר? אז כאן זה x שווה למינוס 2, וכאן x שווה ל-1. אוקיי? פשוט בפתרון הקודם שעשיתי, זה במקרה ממש יצא מדויק. אתם רואים כאן נקודה וכאן נקודה. כנראה קודם עשיתי את זה קצת יותר יפה. אבל מסתדר יחסית, נכון? מינוס 2 פסיק 0. רגע, את המינוס 2 לא עשיתי. ו-1 פסיק 0. נקודות החיתוך עם ציר x הן נקודות החיתוך עם ציר x הן. בסדר? הכל מובן בתרגיל הזה? מעולה, אז מי שנהנה מהתרגיל אני אשמח לראות שאתם משתפים את זה לחברים שלכם, גם בפייסבוק, גם בגוגל, ואני אשמח לראות מכם תגובות, ואני אשמח עוד יותר אם אתם תיכנסו לבני גורן.tv ותירשמו אלינו כדי להמשיך ללמוד איתנו. להתראות.